שבוע טוב ומבורך. אנחנו אמנם אחרי פסח, אבל ננסה לגעת. לא, זה עובד. נשים את זה ככה. ננסה לגעת בסוד השינוי, סוד השינוי. סוד, איך אדם עושה שינוי בחיים? כולנו מדברים על השתנות. אחד מהעבודה שלנו בספירת העומר, בכלל בפסח, זה לעשות שינוי, שינוי בחיים. מה האדם צריך לדעת כדי לעשות שינוי משמעותי בחיים? הרי קשה להשתנות, בוא נדע באמת. קל בדיבורים, קשה במעשים. אני אשתנה, אני אעשה דיאטה, אני אוריד זה, אני אפסיק לעשן. כולנו מבטיחים, אני אתחזק, אני אבוא לשיעורים. הכל טוב ויפה בדיבורים. במעשים, מאוד קשה, קשה, אתה יודע. הגאון מווילנה כתב שלשנות מידה אחת של אדם יותר קל ללמוד את כל הש"ס כולו מלשנות מידה אחת של אדם. אתה יודע מה זה ללמוד את כל הש"ס? אם אתה תלמד דף ביום, ייקח לך 7.5 שנים. וזה דף כאילו שגרסת אותו. זה נקרא גרסה בעולם הישיבות. לגרוס, לא באמת להבין. ייקח לך 7.5, אם אתה תתחיל להבין אותו, ייקח לך מינימום, בוא נגיד, 7.5, 15 שנה. אז 15 שנה של לימוד, כל יום, שעתיים או שלוש, יותר קל מלשנות מידה אחת. זה רק שנבין את כמה קשה זה שינוי. לא, אני בכוונה מדגיש שנבין את כמה קשה להשתנות. אפילו שהבן אדם משנה את עצמו? איך משנים את עצמך? איך משנים את עצמך? זה לא סוויץ', זה נראה לאנשים, רב, אני... וזה נכון, זה סך הכל סוויץ', אבל איך אתה משכנע את עצמך לעשות את הסוויץ'? מה האדם צריך לדעת כדי לעשות את הסוויץ' הזה? אז בואו נתחיל ככה. אנחנו עכשיו מדברים על ספירת העומר, ואין לך אדם יותר מפורסם בספירת העומר ובהיסטוריה כולה, כמו רבי עקיבא. רבי עקיבא בן יוסף, קודש קודשים, שעליו משה רבינו אמר, ראויה תורה שתנתן על ידו, היה ראוי בורא עולם שתתן את התורה על ידו. רבי עקיבא שהיה קודש קודשים, שהיה הרב הכי גדול בהיסטוריה, לא רק הרב הכי גדול, הישיבה הכי גדולה בהיסטוריה, 24,000 תלמידים. איך הוא עשה את השינוי? הרי אין לך אדם מפורסם שעשה שינוי משמעותי מלהיות בור ועם הארץ, שהשונא תלמידי חכמים, אם יראה תלמיד חכם, אין שכנו כחמור. גברי, אני לא יודע מה הוא אמר, הוא אמר, אם אני אראה, אני אנשך אותו כחמור. חז"ל אומרים, למה חמור? למה לא כלב? מי נושך? כלב, נכון? מה ההבדל בין נשכת כלב ונשכת חמור? מנדי, מי יותר גרוע? כלב או חמור? אני חושב חמור. יפה, למה? מה? יפה, ואז? יפה מאוד. כלב נושך, הוא נושך רק את הבשר. חמור שובר לך את העצם. רבי עקיבא אמר, אני שונא כל כך חרדים, שאני אנשך אותו, אני אשבור אותם. בעצמו נהיה אחד. מה נהיה אחד? נהיה הרב הכי גדול בהיסטוריה העולמית. אז איך מלהיות אדם כזה, בור ועם הארץ, אדם שלא יודע לקרוא, שבגיל 40 הלך ללמוד א', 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 ב', א', ב', בגיל 40, אתה יודע איזה פתיחה, איך הוא עשה, ואתה יודע איזה בושה, אתה יודע איזה בושה זה? שתי דברים לומדים מרבי עקיבא, לגבי שינוי. אנחנו היום ניתן 3 טיפים איך לשנות את האדם. אני חושב שזה שיעור מאוד מאוד חשוב, בכל צעד שאנחנו עושים בחיים. אמרנו את זה יפה, גבריאל, להשיג שינוי בחיים זה קל, לאבד אותו זה, להשיג, זה קשה, לאבד אותו זה מאוד קל. היום נדבר איך להשיג את זה. דבר ראשון, באמת רבי עקיבא עבר מה שכל אדם שעושה שינוי בכל דבר בחיים, במיוחד בתורה ומצוות עובר. וזה ההלכה הראשונה בשולחן ערוך. עכשיו אני מבין למה זה ההלכה הראשונה. כותב הרמ"א, רבי משה ישראליס, הרמ"א היה קודש קודשים, הרמ"א היה ראוי שהשולחן ערוך ייכתב על ידו. בדקה האחרונה לקח את זה רבי יוסף קארו. בדקה האחרונה נתנו את זה, בשמיים נתנו את זה לרבי יוסף. רבי משה ישראליס היה הרב אשכנזי, בדרגה של רבי יוסף קארו, ללא ספק, קודש קודשים. הוא כתב ככה בשולחן ערוך, הלכה הראשונה שלו, ואל יתבייש בפני המלגים עליו. דבר ראשון, אדם צריך לדעת. התגבר כארי, לקום כמו ארי, אבל לזכור באותו מידה, אוריאל, להתגבר כארי, לקום כמו ארי, אבל אל תתבייש בפני המלגים. אתה יודע מה פשוט אל תתבייש? Don't be ashamed from people. When you're making a decision,
Don't make the decision according to what people said. זה נשמע כאילו חס ושלום, אבל מה, לא, לא, לא. 90, אתה יודע, איך אמר את זה אותו חכם, הוא אמר, שאילולי היינו חושבים מה האחרים אומרים, היום היה לנו עוד 2-3 מיליון חוזרים בתשובה. בשקט. הסיבה שבארץ, או בכל מקום בעולם, אנשים לא עושים את הצעד לעשות תשובה, לחזור בתשובה, להתקרב לשם בתכלית, להפוך את עצמם בתכלית, זה בגלל החבר'ה, מה יגידו החבר'ה? הבגדים שאנחנו הולכים מושפעים על ידי החבר'ה. הנעליים שאנחנו הולכים מושפעים על ידי החבר'ה. השעון שאנחנו מבשים, הבית שאנחנו גרים. כל דבר, תגיד לי מי חבריך ואומר לך מי אתה. זה אמרה מפורסמת, לא? לא צריך לדעת מי אתה, רק תגיד לי מי החברים שלך. זה המציאות. כל דבר, השפעת הסביבה על האדם, היא השפעה מזיקה או מועילה, אבל בעיקר מזיקה, בעיקר מזיקה. חבר רע יכול לאבד 20 שנה של חינוך. אתה יכול לחנך את הילד שלך 20 שנה, שיראה שמיים בתכלית. קודש קודשים, חבר אחד רע יכול להרוס אותו לגמרי, לקחת אותו למקומות, לא עלינו ולא לכם. ואין, אתה איבדת את הילד לנצח. השפעת הסביבה, הרמב״ם כותב שאין לך, לכן הציווי הראשון לאברהם אבינו, היה מה הציווי הראשון? לך לך מארצך, תברח מהמקום שלך. תברח מאיפה שאתה נמצא, זה לא מקום טוב. למה אמר לו ציווי הראשון לך לך? השפעת הסביבה לאדם היא מאוד מאוד קשה. אז דבר ראשון כותב הרמה, אל יתבייש בפני המלאגים. כשבא רבי עקיבא, לאשתו, תבין עד כמה רחל הייתה צדקת. עד כמה הייתה חכמה. לא רק צדקת, גם כמה הייתה חכמה. גבריאל, שבא רבי עקיבא לאשתו, אמר לה, אשתי יקרה, אני רוצה לעשות תשובה. אני רוצה לחזור, למה הוא ראה? אבנים, אבנים שחקו המים, המים שחקו אבנים. מה הוא ראה? הוא ראה, הוא הלך בדרך, הגמרא אומרת שהוא ראה מים נופלים על סלע. פיק, פיק, פיק. טוב, מה, זה לגבי פעמים אנחנו רואים את זה, לא קורה כלום, נכון? הוא ראה את המים נופלים. אחרי שעתיים, 3 שעות, מה הוא יגלה? יש חור. החור לא רואים את זה בהתחלה, אבל אחרי, לאט לאט, מטפטף. אמר רבי עקיבא, אם מים עושים סלע בחור, חז"ל הרי אמרו, אין מים אלא תורה, גם אני, עם חור כמו שלי, עם אבן, סלע, שונא תלמידי חכמים, סטיף, גם אני, טיפה תורה, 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 תשפיע עליי. החליט באותו רגע לעשות תשובה. אמר גמרנו, אני משתנה. אני רוצה, הוא בא לאשתו אבל. פתאום הוא נזכר שהוא לא יודע לקרוא א' ב'. הוא אמר לה, אני בור. בור ועם הארץ, אנוכי תולד ולא איש, חרפת אדם ובזויה. מה אני אגיד? אמרה לו, לך לבית ספר, תלמד עם האנשים. עם הינוקה, ינוקה זה התינוקות. אמר לה, מה יגידו בשכונה? מה יגידו בשכונה? גבריאל, מה החבר'ה יגידו? מה החבר'ה? הלך, מה, כולם צוחקים? אמר, מה, זה פדיחה? הוא התבייש. זה, האנשים לא יודעים את הסיפור הזה. אמרה לו אשתו, בוא, תראה מה אשתו עשתה. אומרת לו אשתו, תשמע, בוא אני אגיד לך מה תעשה, תיקח חמור, חמור. תשים על החמור, נכון? יש כאלה חמורים שיש להם כמו גמל, קצת כמין חור כזה. תשים שם דשא, תשים שם, תשים איך קוראים לזה, אדמה, אז תשים שם דשא, צמחים על החמור. ותלך עם החמור לשוק. טוב, הוא הולך עם החמור לשוק. חמור עם צמחים ועשבים, כולם הסתגלו, בוא נה, החמור הזה. התחילו לצחוק על רבי עקיבא, איזה חמור יש לו. מי החמור? אבל הבית הוא החמור. צחקו, צחקו, ביום ראשון היה בדיחות, כל השוק היה בדיחה עליו. הוא היה להתבייש, אבל רבי עקיבא תמיד הקשיב לאשתו. כל אשר תאמר עליך שרה שמה מכולה. רוב העצות הנבונות שיש, אנחנו מקבלים מהאישה שלנו. לא מקשיבים, אבל מקבלים ממנה. הלך פעם, טוב, למחרת הוא מגיע, אומרת לה, מה זה, הוא מגיע, כולו בוש, כולו נחלם. הוא אומר לה, מה רצית ממנו, למה שלחת? אומרת לה, מחר גם תלך. הלך פעם שנייה, צחקו 50%. 50% כבר התרגלו, זה היה חמור מאתמול. הלך פעם שלישית, אף אחד לא צחק. וכל השוק מכיר את החמור. לא רק שלא צחקו, שאלו אותו, תגיד לי רבי עקיבא, מאיפה הבאת את החמור המיוחד הזה? ביום הרביעי כבר הציעו לו למכור את זה באיבי. זה חמור אנטיק, זה חמור מיוחד. הוא חזר ככה ביום הרביעי, כולו שמח, כולו מאושר. תראי מה זה, כולם כבר מדברים, עשו על זה בית, עשו על זה התערבות, כמה כסף מוכנים לשלם. אומרת לו, אתה רואה, יום ראשון צוחקים, יום שני צוחקים, יום שלישי, אתה נהיה כבר אחד מהם.
יום רביעי באים ללמוד ממך. אמרת לו אשתו, רבי עקיבא, אתה תעשה שינוי בחיים, תלך ללמוד. יצחקו עליך ביום ראשון, יצחקו ביום שני, ביום שלישי כבר יבואו ללמוד ממך. ישאלו איפה הישיבה. ביום רביעי אתה תראה אותך הולך עם 10 אנשים. זה המציאות. אל יתבייש בפני המלעיגים עליו. אל תתבייש. תלך, תעשה. אל תחשוב מה יגידו. הוא נהיה חרדי, הוא נהיה שחור. שחור, איבדנו אותו, הוא נהיה שחור. אסור להתבייש בפני המלעיגים. כלל ראשון. המלעיגים. המלעיגים, הכוונה, the jokers. מלעיג. מלעיג, meaning the one that make fun of you. אז זה שעושה צחוק ממך. לא להתבייש בפניהם. זה כלל ראשון בשינוי. דבר שני, בשינוי כלל שני, חז"ל אומרים, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אנחנו עברנו עכשיו חג הפסח, ומה אמרנו? מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. מה זה אל תחמיצנה? אתה יודע מה זה אל תחמיצנה? מה ההבדל אליהו בין חמץ למצה? מה ההבדל בין חמץ למצה? מה ההבדל? ההבדל בין חמץ למצה, שחמץ, שמצה עושים אותו מיד, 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 מיד. וחמץ מה? משאירים אותו כל הלילה. כשאתה משאיר משהו למחר, מה קורה? הוא תופח, אתה מאבד אותו. מצווה הבאה לידך, אל תחמצנה. אל תקרא מצווה אלא, אל תקרא מצה הבאה, אלא מצווה הבאה לידך. כשיש לך מצווה, אל תחמיץ את המצווה, הכוונה, תעשה אותה היום. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. הסוד השני בשינוי זה, תעשה אותו מהר. אל תדחה אותו. הסיבה הכי, הכי, הסיבה הכי קשה, הסיבה הכי אמיתית, למה אנשים לא משתנים, תדע לך למה? כל החלטה שהם מקבלים, הם דוחים את זה למחר. הם דוחים את זה לעוד חודש. הם דוחים את זה, כבוד הרב, תן לי חודש הבא, אחרי שהעסקים קצת יירגעו, אני אבוא. אחרי שזה, אני, גם בדיאטה, גם בסיגריות, גם בדברים גשמיים וגם בדברים מוכנים. הסיבה שאדם לא, למה? הוא אומר, אני אעשה את זה, אל תדאג, אני אעשה את זה מחר, תן לי זה. הוא כבר דוחה, הוא כבר דוחה את השינוי. בא המצה והחמץ ללמדך. דבר ראשון, אל יתבייש בפני המלעיגים. כלל ראשון בשינוי זה, אל תחשוב מה אחרים. אם אתה רוצה להשתנות, תשתנה. תעשה את זה לעצמך. דבר שני, תעשה את זה עכשיו. אל תדחה, אל תאמר מחר פן יהיה מאוחר. פתגם יפה, לא עניין? מאוחרים אומרים את זה כל יום. אל תאמר מחר, פן יהיה מאוחר. זה האמת. כל יום דגי פוש פגע בן אמון. נכון. אין. לא, באמת נשמע טוב. העבודה שמגיעה היום רק תשאיר למחר. וזה האמת. אבל זה האמת. גם בשביל... יפה. יפה, כל הכבוד. זה הסוד. הסוד בהצלחה, אם אתם אומרים את זה לעסקים, גם בחיים רוחניים, זה שאדם מקבל לעצמו החלטה שיקבל אותה היום. שלא ידחה למחר, נכון, 100%. כמו שתתן את הרבה, שיעור, הלילה. למה? אל תדחה. אתה יודע מה הסוד של השינוי? הסוד של להיות חמץ. מה זה מצה? מה זה מצה? 18 דקות, אתה עובד, אתה לא מפסיק. אתה לא אומר, אתה יודע מה, אני אמשיך את זה מחר. אין לי, אני אמשיך את זה, זה נהיה חמץ. מה מחר? אתה ממשיך את זה, 2 דקות אחרי זה נהיה חמץ. לא מחר, 2 דקות. אתה מפספס אותו, תן לו לנוח. תן לי להירגע, תן לי להירגע, גמרנו. כן, כמה פעמים אמרנו? כי תצא למלחמה. אמן. כי אתה זוכר שכמה פעמים אמרנו את זה? כי תצא למלחמה על אויביך. ונתנו השם אלוקיך, ושבית, כשאתה יושב, שביו. שם תפס אותך יצר הרע. אז הכלל שני בשינוי זה, שאתה עושה שינוי, תעשה אותו עכשיו. קיבלת על עצמך משהו עכשיו. הכלל השלישי, וזה כלל מאוד חשוב. זה כלל מאוד חשוב, זה לדעת את הערך. אתה יודע למה חשוב להגיע ללמוד לפני הכנה לתפילה? למה חשוב לדעת ללמוד תורה לפני תפילה? למה חשוב להכין את עצמו? נכון, אדם הולך באופן כללי, אתה הולך לפגישה מסוימת, פגישה חשובה, אם זה בעסקים, אם זה בלימודים, אם זה במבחנים, אם זה ב... איך זה נקרא? פרזנט. אתה חייב להציג משהו לפני אנשים. נכון, נותנים לך איזה 10 דקות, איך? פרזנטיישן, ביוטיפול. אתה נמצא פה לפני זה, הכלל הראשון זה להתכונן, למה? כשאם אתה מתכונן, אתה יודע מה ערך הדבר. אם אתה יודע מה ערך הדבר, אתה תמכור אותו בצורה מושלמת.
אתה תמכור אותו בצורה מושלמת יפה. אתה יודע מה הבעיה של אנשים? אני חושב שהבעיה של כולנו, שאדם לא יודע מה ערך המצוות. שאילולא אדם היה יודע מה ערך המצוות, שתי הדברים הראשונים שאמרנו היו נופלים באופן טבעי. מה אמרנו בשתי הדברים הראשונים? לא להתבייש ולעשות את זה מיד. אם אתה היית יודע מה ערך המצוות, באופן טבעי לא היית מתבייש והיית עושה את זה מיד. אני אגיד לך, הנה, דוגמה, משל למד, סיפור אמיתי שקרה בבורסה ליהלומים בישראל. בבורסה ליהלומים היה אחד מהבעלי בתים, אחד מהבעלי בתים הכי גדולים, קומה שלמה בבורסה שלו. העובדת שלו, אחד מהעובדים בלי כוונה, לקח שקית, זרק את השקית בהשפעה. מה אתה יודע, בשקית הזאת היו כמה יהלומים קטנים. אתה יודע שהגודל לא קובע ביהלומים, נכון? האיכות של היהלום. כמה יהלומים קטנים האלה? מיליון וחצי דולר. וואו, נפלו בפח. ההוא מה, נסע אחרי המשאית, המשאית, מה אכפת לו? עכשיו, המזל שלו, שהוא ראה את המשאית שלקחה את הפח, את השקיות. הוא תפס את המשאית. הוא אמר, אני לא עוזב את המשאית. אני נוסע אחרי המשאית, עד שאני לא מוצא את היהלומים. לא עוזב, הוא נוסע. משאיות זבל בארץ, נוסעים, אז, היום כבר הוציאו אותו, לפני כמה שנים הוציאו את זה, היה הר שלם שנקרא חיריה, הר הזבל בארץ. הר הזבל, שם הולכים כל הזבל, זה כמה זבל. שם היו שם קוברים את הזבל, לא יודע מה עושים עם הזבל, שם זורקים אותו. אז המשאית נוסעת לחיריה, הבן אדם הוא עשיר, מה זה, מה הרכב היוקרתי, נוסע אחרי הפעם, משאית זבל. אבל איך אתה יודע איזה שקית עכשיו? זרק את כל המכולה, והוא יושב שם בזבל, עם חליפה יוקרתית, עם חולצה והשם שלו, השם שלו, שעון, מה זה שעון, אין כבוד, אני בא, פאפיון, ואתה רואה אותו בזבל, שוחה, סמים מלמידי שקס, ההוא שוחה, הכל, הכל, והם מסתכלים, עכשיו, אין להם, כל החברים של הפח זבל מסתכלים, אומרים, בוא נה, השיר הזה איבד אותו, נכון, יש כאלה, לפעמים, שאדם הוא יותר מדי עשיר ומשהו השתחרר שם, בברגים שם, משהו, אומרים, בוא נה, תביא פסיכולוג, הם אמרו כבר, כל אחד נתן תרומה, 100 דולר, נביא לו פסיכולוג לחשבוננו, הוא איבד אותו. כולם צוחקים, עושים ממנו צחוק, תראה איזה מצליח הוא, איך הוא שוחה בזבל. אחרי 3 שעות, גבריאל, 3 שעות, 3 שעות של חיתות וחיפוש וזכייה בתוך הזבל, הוא מצא את השקית, הוא הרים את השקית וחייך. אתם צוחקים, אבל צוחק מי שצוחק אחרון. אני עכשיו מצאתי 1.5 מיליון דולר. אומר דוד המלך בתהילים, אליהו דוד המלך בתהילים אומר, טוב לי תורת פיך מאלף זהב וכסף, טוב לי, טוב לי זהב, היי. והקדוש ברוך הוא היה נותן לו פי שלו. וואי, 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 עכשיו אתה מדבר על אליהו, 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 טוב לי תורת פיך. הפרנט, הקדוש ברוך הוא. You don't give up until the last minute. טוב לי תורת פיך. If you know where it's going, if you know where it's going, נו, אז מה, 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 תעשו את קונות סוד. You could buy it to the last of the time. טוב לי תורת פיך מאלף זהב וכסף. האמת, האמת היא שהאדם הזה לא היה לו לא בושה ועשה את זה עכשיו. למה? הוא הבין את הערך. אם אדם היה יודע מה הערך של מצווה, מה הערך של מצווה, הוא היה עושה אותו מהר ולא היה מתבייש. לכן כמה חשוב ללמוד על כל מצווה ומצווה. איפה רואים את זה? דיברתי איתך בשבת, אוריאל, ואמרתי לך, אחד מהאנשים שחיו הכי הרבה שנים, הכי הרבה שנים בהיסטוריה, אני חושב שמעל 500 או 600, 500 ומשהו שנה, זה היה אוג מלך הבשן. אתה יודע מי זה אוג מלך הבשן? אוג היה ענק, ענק, גורילה, גורילה, מה זה גורילה? משה רבנו שהיה 20 אמה, דהיינו 5 מטר, קפץ 5 מטר והיה לו מקל 5 מטר, נתן מקל לאוג, איפה? בסוליה של הנעל, בסוליה, דגדג לו בסוליה, דגדג לו בסוליה, בסוליה נגע, כלום, לא נגע, איך, איך, הבן שלי אמר לי, העננים היו מדגדגים לו, מתחת לצוואר, העננים, היה מטיין, הוא היה עוצר. הוא לא היה אדם נורמלי. אני תכף אסביר לך, אני תכף אסביר לך, יפה מאוד.
האבא של אוג לא היה בן אדם רגיל, אבא של אוג היה מלאך. אז יפה, אוג, עכשיו, למה הוא זכה לכזה אריכות ימים? הרי לא מדובר פה על איזה קודש קודשים משה רבנו, מדובר על אוג מלך הבשן, אלא בוא תשמע ותלמד, תראה מה זה ערך של מצווה. כתוב, ויבוא הפליט ויגיד לאברהם, אליהו בא הפליט ואמר, מי זה הפליט? כותב רש"י, הפליט זהו אוג. מה הוא אמר לאברהם? שלא נתפס, נכון? אתם זוכרים את מלחמת העולם הראשונה? מלחמת הראשונה, מלחמת העולם הראשונה לא קרתה לפני 70-80 שנה. מלחמת הראשונה, מלחמת העולם הראשונה קרתה בין ארבעה מלאכים לחמישה מלאכים, שהם יצאו אחד נגד השני, נכון? יפה. במלחמת העולם הראשונה, היה מלחמת עולם גדולה, ניצחו ארבעה מלאכים, והם תפסו שם את לוט, מי זה? הקזה, לא הקזה, הנפיו, הנפיו של אברהם אבינו. אברהם אבינו, עכשיו איך אברהם אבינו ידע כדי לצאת למלחמה? איך אברהם אבינו ידע? בא הפליט, בא מישהו אחד שניצל מהמלחמה, פשוט אפשר היה להרוג אותו, מי זה? הוא ברח, הוא הלך צעדים, הלך אולי 300-400 צעדים, הוא הלך, הלך, וכל צעד שלו זה צעד. אמרנו גורילה, מה זה? 400 צעד, עבר עולם, עבר צעד אחד של עולם לצד השני. אנחנו עושים 400 צעדים, מה זה חם? 1,000 צעדים לא מגיעים הבית, הוא בער 300 צעדים, עבר מצד אחד של העולם לצד השני. הוא הגיע לאברהם אבינו, אמר לו, למה אמר לו שאלות? תגיד לי, מה היה האינטרס של... מה היה האינטרס של אוג, כדי להגיד לו? הוא סך הכל רצה את אשתו. אמר אברהם אבינו ימות, שרה אמנו הייתה אחד מהאנשים, שרה אמנו הייתה אחד מהאנשים הכי יפות בעולם, אני אתחתן איתה, אני אתחתן איתה. ואז אני מחובר, דהיינו שכל הסיבה שהוא עשה את זה לא הייתה לשם שמיים, הוא לא עשה את זה מסיבה תורה. מה הוא עשה? הוא עשה מסיבה פשוטה שהוא רצה שהיא תמות. ותראה מה זה, הקדוש ברוך הוא שילם לו על כל צעד וצעד שנה של חיים, שנה של חיים על כל... אז אם על מצווה שמעורבת בכל כך הרבה מחשבות רעות, נכון, הוא עשה מצווה, הוא בא, הוא עשה את המצווה, אבל מעורבת בכל כך הרבה מחשבות, לומדים חז"ל על אחת כמה וכמה שאדם עושה מצווה ויש לו מחשבות טובות. אם הוא קיבל על כל צעד של מצווה, על כל צעד הוא קיבל שנה של חיים, על איזה? על רע הוא קיבל טוב, על לימטד, על אחת כמה, אלא שאדם לא יודע מה מתן שחרה, שבאו לחפץ חיים ואמרו לו, כבוד הרב, אתה יודע, אנחנו, תשמע, בחפץ חיים פעם אחת באו, היה מישהו חולה, אז הם החליטו לעשות, לתת שעה של תורה מתנה בשמיים. אז בישיבה חילקו, זה נתן 4 שעות של תורה לכבוד החולה, לרפואה שלמה, זה נתן 6 שעות, זה נתן יומיים של תורה, זה נתן 4 שנים. באו לחפץ חיים, כבוד הרב, כמה שעות אתה נותן? אמר להם, אני נותן 5 דקות, 5 דקות. אמרו לו, מה 5 דקות? אמר להם, אם הייתם יודעים מהו הערך של 5 דקות, האמת, 5 דקות זה מספיק, לא צריכים לא את השעות שלכם, 5 דקות של תורה זה מספיק, לא, להחיות מתים, לא רק לתת לו רפואה. פשוט, אתם, כל אחד מתפזר פה, זה נותן 10 שעות, זה נותן 20 שעות. הבא אליך האדם העני, הוא צריך לצדקה, מה אתה נותן 10 מיליון דולר? אתה נותן לו מה שצריך, נכון? 10,000 דולר מספיק, 10,000 דולר. מה אתם מתפזרים? כל אחד נותן 5 דקות, ששאלו פעם את החפץ חיים, תגיד לי, למה הקדוש ברוך הוא לא נותן שכר בעולם הזה על מצוות? הוא אמר מה שהגמרא אומרת, שבאי אלמא, לקה שכר, למה? אין שכר מצוות באי אלמא, למה? משל, למה הדבר דומה? הלך ילד אחד עם שטר, שטר של 10,000 דולר, שטר אחד 10,000 דולר, הוא בא ילד לחנות, הוא אומר לה, מוכר, תשמע, אני רוצה לליפאפ, לליפאפ אחד. אמר לו, מה אני אעשה עם השטר הזה עכשיו? מה, אני אפרוט לך 10,000 דולר בשביל לליפאפ אחד? אמר, איך אפשר לתת שכר על מצוות? כל מצווה שווה מיליונים, מיליונים. מה זה הרכב, הבית? זה לליפאפ. הוא אומר, מה, אתה רוצה שאני אפרוט לך את כל זה בשביל לליפאפ אחד? אם אדם היה יודע מה שכרה של מצווה, 3 דברים אדם צריך לזכור בשינוי. דבר ראשון, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה, לעשות את זה מיד, מיד. דבר שני, הלכה ראשונה בשולחן ערוך, ואל להתבייש בפני המלעיגים. לא להתבייש, לא לחשוב. דבר שלישי, יותר חשוב,
וזה הכי חשוב, לדעת מסחרה של מצווה. אם אדם ידע מסחרה של מצווה באופן טבעי, הוא לא יתבייש, כמו עם היהלומים, החזיק את היהלומים, הם צוחקים עליו, אמר להם, תמשיכו לצחוק, אתם ממשיכים לעבוד בזבל, אני מחזיק ביהלומים. אם אדם היה יודע מה, טוב לי תורת פיך, אבנר, מאלפי זהב החסף, דוד המלך אומר, טוב לי אהרון, טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב החסף. אם אדם ידע מסחרה של מצווה, ללא ספק כל רגע ורגע בעזרת השם, אדם יעשה את השינוי האמיתי, במהרה בימינו עד לביאת גואל, וכן יהי רצון לומר אמן. אמן, חזק ברוך, חזק ברוך.